תפסיד את המשחק הזה. ברקוביץ' עם סיגרס, לייש, בקנס ולויס, זו החמישייה שמעלה. נכון, נכון, שיטה נכונה. אתה לא יכול לבוא במהירות בתוך החסימה ככה. העבירה שלישית של רכים בקנס, הוא ירד לנוח, נסטרנקו יחליף אותו, גם אם נסטרנקו יש שתי עבירות. שריקה טובה שלא שופט. נכון, היה זר המגן.